פרק ח. ובנימין הוליד את בלע בכורו, אשבל השני, ואחרח השלישי, נוחה הרביעי, ורפא החמישי, ויהיו בנים לבלע, אדר וגרה ואביהוד, ואבישוע ונעמן ואחוח, וגרה ושפופן וחורם. ואלה בני אחוד, אלה הם ראשי אבות ליושבי גבע, ויגלום אל מנחת. ונעמן ואחיה וגרה הוא הגלם, והוליד את עוזה ואת אחיהוד. ושחריים הוליד בשדה מואב, מן שלחו אותם, חושים ואת בערה נשב. ויולד מן חודש אשתו את יובב ואת צביה, ואת משה ואת מלכם, ואת יעוץ ואת שחיה ואת מרמה. אלה בניו ראשי אבות, ומחושים הוליד את אביטוב ואת אל פעל. ובני אל פעל עבר ומשעם ושמד, הוא בנה את אונו ואת לוד ובנותיה. ובריעה ושמע המה ראשי האבות ליושבי איילון, המה הבריחו את יושבי גת. ואחיו ששק וירמות, וזבדיה וערד ועדר, ומיכאל וישפה, ויוחה בני וריעה, וזבדיה ומשולם, וחזקי וחבר, וישמרי, ויזליעה ויובב בני אל פעל, ויקים וזכרי וזבדי, ואלי עיני וצילתי ואלי אל, ועדיה ובריה ושמרה בני שמעי, וישפן ועבר ואלי אל, ועבדון וזכרי וחנן, וחנניה ועלם ועמתותיה, ויפדיה ופנואל בני ששק, ושמשרי ושחריה ועתליה, ויערשיה ואליה וזכרי בני ירוחם. אלה ראשי אבות לתולדותם ראשים, אלה ישבו בירושלים. ובגבעון ישבו אבי גבעון, ושם אשתו מעכה, ובנו הבכור עבדון, וצור וקיש ובעל ונדב, וגדור ואחיו וזכר, ומקלות הוליד את שמעה, ואף המה נגד אחיהם ישבו בירושלים עם אחיהם. ונר הוליד את קיש, וקיש הוליד את שאול, ושאול הוליד את יהונתן, ואת מלכישוע, ואת אבינדב, ואת אש בעל. ובן יהונתן מריב בעל, ומריב בעל הוליד את מיכה, ובני מיכה פיתון ומלך ותאריח ואחז, ואחז הוליד את יהועדה, ויהועדה הוליד את עלמת ואת עזמוות ואת זמרי, וזמרי הוליד את מוצא, ומוצא הוליד את בנעה, רפא בנו, אל עשה בנו, עצל בנו, ולעצל שישה בנים, ואלה שמותם, עזריקם, בוחרו, וישמעאל, ושעריה, ועובדיה, וחנן, כל אלה בני עצל. ובני עשק אחיו, אולם בכורו, יעוש השני, ואליפלת השלישי. ויהיו בני אולם אנשים גיבורי חיל, דורכי קשת, ומרבים בנים ובני בנים, 150, כל אלה מבני בנימין.